כבוד היושב-ראש, הזדמנות קודם כל לברך אותך. תודה. לברך את הממשלה החדשה, אני רואה פה את נציג הממשלה, לאחל לכם הצלחה מכל הלב. תראה, כבוד היושב-ראש, הבוקר, או היום, התראיינתי במספר כלי תקשורת, והשאלה הראשונה שנשאלתי כמובן הייתה ביקור של חברנו לקואליציה, השר לביטחון לאומי, איתמר בן גביר בהר הבית הבוקר. ואז חשבתי לעצמי, כמובן זאת הייתה השאלה הראשונה שנשאלתי, וכמובן שבתור אחד ששירת כשגריר במדינה ערבית, וגם כעיתונאי לשעבר שהיה שנים ארוכות בחול, אז באמת נשאלתי, באמת תראה כיצד העולם מגיב. מה זה הזדמנות לעצור רגע ולעשות רגע חושבים, ולשים דברים בפרופורציה. ורשמתי לעצמי וחשבתי, שאלף בית, זה שכל הדתות צריכות לכבד את רגשות הדת של המאמינים ששייכים לדתות אחרות. ואז אתה בא ואתה טועה ואתה שואל את עצמך, אני כאן בישראל, נניח לרגע, שהייתי אומר בחר, כבוד היושב ראש, שאני סוגר את אל-אקצא בפני מוסלמים. הרי אפילו ארגוני זכויות אדם שהם לא מאמינים, היו מקימים כל צעקה. נגיד מחר אני אומר לך שבכנסיית המולד, מסיבה זו או אחרת, אני לא מכניס, לא נותן לנוצרים להיכנס. הרי גם כן זה יישמע כדבר מזעזע. אז בואו נחשוב לרגע, אם המקום הר הבית, ומה זה אם? הר הבית הוא המקום הכי קדוש ליהדות, נקודה. אז האם בגלל שאנחנו, מדינת ישראל, ריבונית בהר הבית, אז אנחנו אמורים, כן, להפך להפלות יהודים בארצם, ולבנוע מהם לעלות על הר הבית? בואו נחשוב, היגיון פשוט פה, זה לא עניין של התרסה, זה עניין של היגיון בריא. עכשיו, מה הדבר שאני באמת שואל את עצמי? הרי אני מסתכל עכשיו על חבריי בעולם הערבי וחבריי בעולם הערבי, ויש לי המון חברים בעולם הערבי, ואני זוכר את עצמי בתור ילד, נשלח לידי הורים מצביעי ליכוד לבית ספר אנגלי וצרפתי ביפו עם ערבי יפו חברים שלי. אני זוכר את עצמי כשגריר במדינה ערבית, מאוריטניה מוסלמית, מקים בית חולים אונקולוגי ונהנה מכל רגע להיות עם חבריי שם. אני מסתכל על הרמב״ם שאומר ליהודי, כנס למסגד ותתפלל תפילה יהודית. אז מאיפה הביאו את השטות הזו, את הקשקוש הזה, שאנחנו כיהודים מטריסים או גזענים או חשוכים? להפך, מה שאני אומר לחבריי, וחבריי אני אומר את זה בכל רם, בעולם הערבי, וכן ירבו, זה מה שטוב ליהודים הוא לא באופן שיטתי נגד ערבים. מה שטוב ליהודים הוא לא נגד מוסלמים. להפך, אנחנו אומרים לתת יד אחד לשני, ולהפך, הדת הגיע הזמן, שבמקום שתהיה כמו שמן שאתה מוסיף למדורה, תהיה אותה יד לוחצת יד. תודה רבה. תודה לך.